זה נחל איילון. היום הנחל זורם, ועל המעבר שלו אין טיפת פסולת. מה שנשאר פה עוד עומדים לנקות, אבל אפשר להגיד שזה מבריק לעומת מה שהלך פה. וזה כיף, כיף לראות את זה, החזרנו את הטבע. היו מגיעים לפה מדי יום, לאורך כל שעות היממה, מסעיות, טרלרים, ופשוט פורקים פסולת לתוך הנחל. הגעתי עם הצוות שלי לבדוק את המקום, ונהיה לנו שחור ממה שראינו. בין גדה לגדה, הכל סתום בפסולת. זה היה טיפה לפני עונת הגשמים, אין למים לאן לעבור, כל השדות מוצפים, סכנה פה לבתים, סכנה פה לתושבים, למפעלים. פתחנו בחקירה סמויה, עשינו פה ממש מערבים, רשתות הסוואה, שכבנו על הפסולת, תיעדנו את כל הנהגים, את כל המסעיות במשך חודש עליהם. הכלים תפוסים על ידינו, הנהגים היום כולם לפני כתב אישום. בפעולה הזאת הרגשתי סיפור, כי כשהתחילו הגשמים ראיתי את הנחל זורם, וזה עשה לי טוב.